אני הולך לדבר היום על פרויקט שעשיתי בבחירות האחרונות ברמת השרון. במקור הכותרת הייתה הנגשת מידע ועידוד מעורבות בבחירות לרשויות מקומיות, אבל בסדנה אנחנו עושים השקפה של מידע והנגשה של מידע, אבל כולנו בתוכנו רוצים להעמיק את השיח. ואני חושב שנכון לבוא ולדבר על הנקודה עצמה. רוצים להעמיק את השיח בבחירות, לעודד מעורבות, וזו הסיבה שהתחלתי את הפרויקט הזה, שבסופו של דבר הסתכם באתר, נדבר על זה. אז אנחנו נדבר על בעצם איפה התחיל כל העסק, למה עשיתי את זה, מה רציתי להשיג, איך הפעלתי את האתר, קצת פן טכני, קצת איך יצרתי את העניין, ומה אפשר לעשות הלאה כדי גם מה הצליח, מה גם לא הצליח, איך אפשר לשפר, וקצת ככה לזרוק איזושהי מילה על הבחירות הבאות עלינו לטובה ב-2018, שזה אוטוטו תכלס, שנתיים וחצי. טוב, אז לא הרבה אנשים יודעים, אבל אני התמודדתי בבחירות לרשויות המקומיות ב-2013, בתסגרת יש עתיד. אחד הדברים שהפריעו לי מאוד בתור מי שהתמודד זה שהשיח בסופו של דבר היה נורא רדוד, ועם כל הידע שכבר אז היה לי על הרשות שלי לא ראיתי איך זה מתרגם לשיח יותר משמעותי על העיר עצמה. זה קצת תסכל אותי. באותה תקופה היה בסדנה חשם ביר, פרויקט שנקרא שוט המקומי, שהמטרה שלו הייתה לאפשר לתושבים לשאול שאלות מועמדים, ואז הם פלטפורמה שהם עונים על התשובות, נותנים תשובות, וככה יש איזשהו דיאלוג. זה לא ממש תפס בתור מישהו שמתמודד ובתור מישהו תושב, ראיתי שזה לא ממש גם יכול להתפס, כי אין פשוט מוטיבציה למועמדים לגשת בכלל לפלטפורמה הזאת, גם להגיע ל-255 רשויות, או סליחה, 200 רשויות בבחירות, זה דורש מאמץ שדורש הרבה כסף. כדי שבאמת יהיה נראות לפרויקט הזה. ואז נתקלתי בפרויקט מעניין, באתר מעניין שקרא בוחרים להרצליה ראש עיר, שקים אותו בחור בשם מודי סילנט, שהוא עשה בדיוק את כל מה שצריך. עשה אתר, שם את כל המועמדים שם, שם את המצעים שלהם, שם את כל מה שתושב שרוצה להתעניין, יכול לשאול. וזה מאוד קסם לי, זה מאוד, מאוד אהבתי את מה שהוא עשה, כי הוא יצא לי לדבר איתו קצת על זה. וזה שער שם ברקע, ואז מה שקרה שראש העיר שלנו שהיה נבצר, מודח לפני, נבצר אחרי, מורשע אחרי, ואז בסוף גם משך את האירוע שלו והכריזו על בחירות, והייתה הזדמנות לבוא ולעשות מה שחשבתי שהיה צריך לעשות כבר ב-2013. גם זה היו בחירות קריטיות, שנתיים העיר לא זזה, אנשים כבר נמאס, וזה יצר לי תחושה שגם יהיה אנשים מוטיבציה לדעת. מה קורה? אז מה רציתי להשיג? המטרות הלא מוצהרות שלי דווקא היו לעודד הצבעה ולקרוא לאנשים ללכת להצביע. זה לא יש 60-70% הצבעה. אני מתייחס למה זה מספר לא ריאלי ברמת השרון בהמשך. וגם חשבתי על הכתבה, חשבתי על איך אפשר לעשות פלטפורמה שאפשר לשכפל אותה לכל רשות שיכולה לתת את אותם כלים, את אותם צרכים שאני חשבתי שנדרשים בבחירות כדי לעודד הצבעה. וזה בעצם המטרות הלא מוצהרות מאחורי האתר שלי, המטרה המוצהרת הייתה להנגיש מידע. אז איך עשיתי את הדבר הראשון? היה את האתר כמובן, שהמטרה שלו הייתה להיות מקור מידע ניטרלי, נושאים, קודם כל לשים את כל המועמדים מחוץ לפייסבוק. היום פייסבוק לא נגיש לכולם, לא עולה כל כך בתוצאות חיפוש, ודווקא אתר וורדפרס, הפלטפורמה שאני השתמשתי בה, הוא אתר הרבה יותר מתאים בשביל שיהיה נגיש, גם הרבה יותר חשוף לגוגל, שזה הכלי חיפוש המרכזי עדיין בישראל. זה היה גם הזדמנות לבוא ולדבר על נושאים שאני חשבתי שהם חשובים, אבל להציג אותם בצורה כללית. לא לבוא ולהציג את עמדתי, אלא להגיד, יש פה בעיה, אין בעיה, לתת לאנשים לשפוט, וגם הזדמנות לדבר על הנושאים ספציפיים שעלו בבחירות,
אחד הנושאים המרכזיים בבחירות אצלנו למשל היה עניין התחבורה. כל המועמדים דיברו על ההוא-הא, איך לפתור בעיות התחבורה, אז אחד הפוסטים הבודדים שהעליתי שהוא היה מאוד ממוקד בנושא הזה, זה היה פשוט להציג את פתרונות התחבורה של רמת השרון שמתוכננות כבר. עם שאלה בסוף, האם זה באמת יפתור לנו בעיות התחבורה, כי מייצר עוד כבישים זה לא בהכרח פותח את הפקקים, ודרך כלל זה גם מגדיל. וגם רציתי לעשות אימות מועמדים, כי בסופו של דבר כדי לייצר מעורבות אתה צריך לייצר עניין. כמה שזה נשמע קצת עקום, אבל בלי רייטינג אין שום עניין. ואימות מועמדים זה משהו שלא קורה, אף פעם לא קרה בבחירות ברשויות המקומיות בצורה אמיתית של אימות, ודווקא היה לי תחושה שאפשר לעשות את זה ברמת השרון. אני מתייחס לזה בהמשך, אז מה עשיתי במשך חודשיים? השקתי אתר, גם שילובה בפעילות של פייסבוק, שבעצם פייסבוק היה סוג של דרך להנגיש את המידע לקהילה הפייסבוקית, וגם לייצר תנועה לתוך האתר שלי. וכתבתי במשך חודשיים 30 פוסטים ו-21 עמודים, רק בשביל לספר את האוזן, בשלוש שנים שאני מפעיל את הבלוג שלי, כתבתי 60. אז זה אומנם לא אותו אופי של תוכן, וגם את התוכן הזה אני יחסית הכרתי, זה היה לי קל לכתוב אותו, אבל זה עדיין ספקים מאוד ברורים. עשיתי גם מסגרת של סטטוס שבועי בשביל לייצר איזשהו עוגן שבועי לחזרה, וגם התקנתי באופן שוטף את המידע מאוד מדהים, אחד הדברים שלא כל כך ברורים מאליהם, אבל כשמועמדים נכנסים במיוחד בבחירות מיוחדות, אין להם כלום. אז אתה צריך פה כל הזמן לעדכן, רק אחרי חודש באמת האתר שלך יכול לשרת את התושבים במידע מלא על המועמדים. בבחירות רגילות זה בערך של שלושה חודשים, זה בערך יקרה אחרי חודש וחצי. אבל זה גם פעילות שדרשה ממני להתעדכן כל הזמן. גם על הדרך למדתי לעשות הרבה מדברים חדשים בוורדפרס, דבר שלא נדרשתי לפני כן. מה היה באתר בו? באתר באופן כללי, אז קודם כל היה את ה... תכנים את המידע על המועמדים, ככה נראה, זה ממש קופי פסט מהאתר של אודי, וזה לדעתי בדיוק הפורמט שהיה נכון, קצת על מי המועמד, מה הוא עושה, וחיבור לפוסטים שלו בפייסבוק, למי שאין בפייסבוק. אני הנגשתי את החוגי בית. חוגי הבית כל הזמן פורסמו בגוגל, ורוב הציבור לא נמצא בגוגל, אז פשוט עשיתי יומן פתוח, הנגשתי אותו באתר, אפשר לראות פה גם את כל החוגי בית שהיו ברחבי רמת השרון, והכיסוי די יפה של המועמדים. יצרתי סוג של ארכיון מידע עירוני על כל השכונות, סטטוס של השכונות, קצת במה לתושבים, והרבה אנשים כותבים דברים בפייסבוק, ופייסבוק זה הולך ונעלם. אז היו פוסטים ספציפיים שבאתי ופניתי אליו תושב, אמרתי לו, מה דעתך להופיע אצלי? וזה גם הופיע, ואז זה איזשהו, זה נמצא שם, וזה תמיד אפשר לחזור את זה. גם קצת מידע מועיל, הרבה אנשים לא בכלל מבינים מה קורה בבחירות, הרבה אנשים לא מתעניינים, ולהציף מידע, מי שרוצה ימצא. אז יצרתי בשביל הסטטוס השבועי מדד פייסבוק, שזה בעינינו פיקציה טוטאלית, אין איזה קשר למה שקורה בפועל, אבל העירו לי על זה, אבל אמרתי, זה יוצר עניין, זה יוצר תוכן. אז כל שבוע עדכנתי את מה קורה בפייסבוק מבחינת המדדים שפייסבוק מייצרת לכל מועמד. זה יוצר נראות גם באתר, וזה גם, זה יוצר עניין. אנשים קראו את זה, וגם מדי פעם פרסמתי סקרים, אמרתי, תחבורה היה הדבר שהכי עניין את האנשים, אז זה באמת היה הדבר שהכי עניין את האנשים בסקרים, גם קצת על דברים שעניינו אותי לשאול עליהם. כל התוכן שמייצר. תחבורה עניינה יותר מאשר חינוך. זה ברמת הסקר הזה, שלוש פלוט זה לא רלוונטי. אבל שלושה אנשים. אבל הקבוצות האלה באמת רלוונטיות, זה די מייצר. חינוך, תחבורה, זה. חוסן הכלכלי של הרשות אף אחד לא מעניין. מבחינתם שתקרוס. שזה הבסיס. כמה השתתפו בסקרים? זה משתנה, כי זה הסקר הראשון, נתתי להם לענות כמה שאלות, כמה תשובות, שלוש תשובות, הסקר השני נתתי להם לתת שתי תשובות, לא הרבה.
לא הרבה אנשים, אתה יודע... מה זה הרבה? מעל 100 כאילו? לא, 70 ומשהו לסקר ראשון. לא, הרעיון היה לייצר עניין, אוקיי? בסופו של דבר, אם אתה רוצה לייצר, לגרום לאנשים להתעניין, אתה צריך לייצר תכנים, אוקיי? הרי בסופו של דבר, מה העמוד הכי חשוב באתר? העמוד הכי חשוב באתר זה עמוד על המועמדים. אתה רוצה שהם יבואו וידעו מי המועמדים שלהם, על מה הם מדברים. אבל שים לב שהתכנים, שזה קו הזה, זה הדבר שלקחת הכי, זה יצרת הכי הרבה תנועה. גם מידע על העיר, שזה הקו הזה, זה גם חשוב. אנשים לא נכנסו לשם יותר מדי, אבל אם לא הייתי מייצר את התכנים, הם לא היו נכנסים לשם בכלל. אם תיקח לדוגמה פרויקט אחר של הסדנה, מפתח תקציב. אם לא היו כתבות בעיתונים על מה, על התוצרים של מפתח תקציב, אף אחד לא מתעניין בכלי הזה. והוא כלי מדהים, אבל אם אתה לא מייצר תכנים שגורמים לאנשים להיכנס, זה לא קורה. וזה באמת המטרה. אתה מייצר תכנים בשביל שאנשים ייכנסו, יתעניינו בדברים שלדעתך חשוב שהם יכירו, שזה מה שאתה מידע שאתה באמת רוצה להנגיש. זה לא שהתכנים האלה מפוברקים. זאת אומרת, מדד הפייסבוק הזה היה באמת איזשהו... המפצה שלי, אבל... השאלה אם זה גרם לנו מתמודדים לפרסם יותר פוסטים בשביל לעלות במדד הפייסבוק שלך. אני גם עשיתי... לא, א', אני יכול להגיד לך שלמשל... המועמדים למשל לא... בבחירות האלה, המועמדים לא היו בכלל בגוגל. בגוגל, המועמדים לא היו בגוגל. אני הייתי בגוגל, לא היה. ובפייסבוק, אני עשיתי מדדים גם שגרמו לפרסום יתר לראות, לגרום להם לראות פחות טוב במדדים. זאת אומרת, אתה צריך לאזן. דווקא המועמד שדיבר פחות ויצר הרבה הכי הרבה תנועה, הוא המועמד הכי באמת שהוא פופולרי. זאת אומרת, אתה יודע, יעקב קורץ, כי הוא היה מלך הפייסבוק, למרות שפרסם הכי מעט, דיבר הכי מעט, אבל כשהוא כל פעם שהוא כתב, כל הדת מארצים שלו היו שם. וזה עניין אנשים. ניסיתי לקדם עימות מועמדים, והחיים עצמם, זה לא קרה, אבל אחד הדברים שלמדתי זה... שאם כבר למדתי משהו, אז יצרתי מדריך שמסביר איך לגשת לאימות מועמדים בבחירות מקומיות. התמזל מזלי והכרתי לפני כן מישהו שגם הפנו אותי אליו כשהתחלתי לברר על זה, שהוא מומחה ארצי ברמה של דיבייטינג. זאת אומרת, הוא הכיר את המטריה ויחד איתו, הפינג פונג בינינו נוצר מסמך מאוד מעניין של איך מנהלים דיבייט. מעבר לפן הטכני, יש גם את איך להתנהל מול מועמדים. אני הכרתי את כל המועמדים. אז דיברתי איתם. אבל זה לא עובד ככה. צריך לדבר עם המנהלי מטה, ואתה צריך לתאם את זה. ובזמן שאתה עושה את זה, עושים את זה עוד 10, כי גם... כי כולם רוצים לעשות דיבייט, ועיתונים רוצים, אז צריך... קיצור, זה מורכב, אבל לפחות את התובנות שלי תיעדתי. ניסיתי לפנות לתושבים כדי שהם יתלו בבתים שלהם, בכניסות, שלטים שיכנסו לאתר, כדי שידעו קצת יותר. זה לא הצליח, האמת היא גם לא נעשה בצורה טובה. וזהו, אתה אומר, זה לא עושה טוב, אני לא התאמצתי. אני לא התאמצתי. אז אחרי חודשיים הגעתי בערך 15% מבעלי זכות הבחירה, וכמעט שברמת השרון הצביעו 50%, אפשר להגיד שהגעתי בערך לשליש מהבוחרים, שזה לא רע. רובם, דרך אגב, בימים האחרונים. התוצאות, הסטטיסטיקה הזאת, היא סטטיסטיקה של הבלוג הרגיל שלי של שנה וחצי בערך, וזה עשיתי בחודשיים, שזה גם כן משהו ש... בחייתי כבלוגר זה מתסכל, אני עושה בחודשיים משהו שלא נראה סתם, אני כותב תכנים ואז על דברים שבאמת מעניינים אותי יותר זה מצוין, זכחתי שאני צלמיד כן, אבל הדברים, אז זה באמת יצר אימפקט הרבה מאוד אנשים חדשים, 60% היו אנשים שהגיעו נכנסו פעם ראשונה ו-40% חוזרים וזה בכלל לא בפייסבוק הגעתי להערכתי ל-50% מהאנשים שפעילים בפייסבוק כי יש פער בין אנשים שהם רשומים בפייסבוק לאנשים שפעילים אז אני הגעתי בערך ל-50% הפעילים 50% הפעילים וזה הוביל מתוך ה-50% אלה 10% נכנסו לאתר שם שזה מראה את הכוח של עבודה מול קבוצות פייסבוק עירוניות
ורק אורגני לא צריך לשלם שקל. שמתם בתוך קבוצות כאילו של המסתכלות? כן, המנגנון היה מאוד פשוט, הייתי מפרסם פוסט, אז הייתי שם אותו בעמוד של העמוד של האתר, ואז מהעמוד של האתר הייתי משתף לקבוצות. לעמוד של האתר היו, בסופו של דבר, זה 370 לייקים. הקבוצות האלה יש להם 3,000 ו-4,000 אנשים. זה, אתה עושה את זה 2, 3, 4 קבוצות, אתה תופס הרבה מאוד אנשים, כי יש חפיפה, אנשים נמצאים בכל הקבוצות, אז אתה בסופו של דבר תופר את הקבוצה שאתה רוצה, גם בלמרת, למשל, למדתי שברמת השרון, רוב הפייסבוקאיות פעילות זה. נשים. 60% נשים, 40% גברים. זה ככה זה ברמת השרון. והמטרה גם בין היתר לעבוד מול פייסבוק, היא בסופו של דבר להגיע לגוגל. ובאמת בסוף, לקראת הבחירות, הגעתי לגוגל, גוגל ניצח את פייסבוק. והפאנצ'ליין מתוך כל העסק הזה, זה לא חשוב. כי מי שאתה תופס בהתחלה, הוא בן אדם שאתה באמת תשפיע על ה... אתה יכול להשפיע על הדעה שלו. אני אדבר על זה תכף. עשיתי אחרי זה גם סקר. זה פחות, זה הדמוגרפיה של מי שהגיע לאתר שלי. זה בעיקר 35-44. זאת אומרת, עמד ביניים שני ילדים בכלב. והם בעיקר... שלושה ילדים. עשיתי גם סקר. אמרתי, אם כבר עושים את זה עד הסוף, עשיתי את זה, כי חלק מה... כל הדבר הזה התחיל מתוכנית עבודה מסודרת, זאת אומרת, כל מה שעשיתי בפעילות הזאת בחודשיים היה מתוכנן מראש, וזה גם מבחינתי הישג להצליח לעשות את כל מה שאמרתי שאני אעשה. אז הדבר הראשון, רציתי להבין למה אנשים מצביעים, מה גורם להם לבחור את מה איזה אלמנטים משפיעים עליהם בבחירה, וגם באמת איך האתר השפיע עליהם. אז אחד הדברים שלמדתי שבחנתי את למה אנשים מצביעים על זה שפייסבוק הוא בועה. כי גם עבדתי בעיקר מול אנשים בפייסבוק, הם רוב האנשים שענו לי הגיעו אליי מהפייסבוק, אבל אז פייסבוק זה בועה. ואם אתה מצליח להוציא אנשים מהבועה הזאת, אז הסיכוי שלך להשפיע עליהם יותר גבוה. וכשהם תקועים בתוך הבועה, אז הם ניזונים ממה שהם רואים, וזה פחות או יותר מכתיב את ההלך רוח שלהם, אבל אחד הדברים המעניינים זה כל מי שיוצא מהבועה, אפשר להשפיע עליו יותר. כל מי שגם מראש הושפע, למשל אנשים שיקראו את המועמדים, אז פייסבוק לא היה בדיוק הדבר שהשפיע עליהם. אבל זה דבר מעניין שבאופן כללי הוא מעניין מבחינת אם אתה רוצה להתמודד בבחירות. באמת, אין כמו מפגש. אנשים שפוגשים, אנשים שהולכים חוגי בית, זה משפיע עליהם הרבה יותר מפייסבוק. לצערי זה לא קורה יותר. הפייסבוק הפך אותנו לאזור כזה נוח, אתה יכול לשבת, לקרוא וזה, איזה נטנף על זה, זה נורא נורא, אבל אנשים לא באמת יוצאים החוצה. ועוד דבר שהוא מעניין זה שאנשים קוראים מצעים. מצע של המועמדים היה אחד הדברים שהופיעו כמקום ראשון או שני, בדברים שאנשים משפיע על השיקול בחירה שלהם. זה הפתיע, כי... פייסבוק קורא. כן, תראו, באופן כללי אוכלוסיית הפייסבוק היא יותר פעילה, ויותר אקטיבית מאשר אנשים שלא פייסבוק, אבל אני לא יכול להביע את דעתי עליהם. אבל 85% מהאנשים שענו על הסקר שלי אמרו שהם מצביעים תמיד, שברמת השרון מצביעים 50%. אז או שהם, או ש-35% משקרים, או שהם פשוט תפסתי בפייסבוק אנשים יותר פעילים. באופן כללי דיברתי עם אנשים, פניתי לאנשים יותר, קיבלתי תשובות מאנשים פעילים. אז יש התאמה, אנשים בפייסבוק שהם פעילים, אז הם גם יותר פעילים גם מחוץ לפייסבוק, לא תמיד הם מחפשים מידע מחוץ לפייסבוק. גוגל זה לא בדיוק המקום שאנשים ניגשו עליו כדי לחפש מידע על המועמדים. אז כמו שאמרתי, האתר שלי הרוב הגיעו מהפייסבוק, והצלחה אישית שלי, 85% חשבו שהאתר שלי ניטרלי. רוב סיכויים שה-15 האחרים חשבו שאני לא ניטרלי בגלל פעולות שאני עשיתי. אלי מחוץ לפייסבוק או היכרות מוקדמת. רבע מהאנשים שהשתמשו באתר, שענו לסקר, השתמשו באתר לגבש דעה, זה הרבה, זה פנומנלי. בעיניי. ורוב האנשים השתמשו בו, רוב האנשים בין אם השתמשו או נעזרו בו לגבש דעה או לא, הוא עזר להם לעקוב אחרי הבחירות, וזה של עצמו דבר חשוב, כי אנשים... העיתונות המקומית יוצאת פעם בשבוע, או
הרבה, זה עיתונים שיש להם אורח חיים של 3 דקות בערך, מניסיון אישי, אז כאילו זה לא... זה טוב שזה נמצא שם, זה עוזר לאנשים לעקוב. אז באופן כלל אני חושב שהפלטפורמה שבה אני גיב עובדת, והלקח הוא די ברור, אם אתה רוצה לייצר עניין, אתה צריך לייצר פלטפורמה שמייצרת מידע ותכנים, כדי להביא אנשים לקרוא את המידע. צריך לעשות לזה מסגרת, זה האמת היא, זה כללים מאוד מוכרים באופן כללי בהפעלה של אתר. תיצור תכנים קבועים, תיצור מסגרת קבועה, וככה אנשים מגיעים למידע שאתה רוצה שיגיעו אליו. הצלחתי לעלות על הרדאר של גוגל, וגם מבחינה אישית הצלחתי לייצר איזשהו בסיס מידע שאפשר לקחת אותו ולעשות עוד דברים כאלה. אחד הדברים שאני יכול לעשות ממש בקרוב זה להעלות פשוט את השלד של האתר. כל אחד יוכל להוריד, עושים אצלו ולשנות פשוט את השם של העיר, וזה, ויש מדריך. אחד הדברים שגם למדתי זה שבן אדם לבד לא יכול לעשות את זה. אם אתה רוצה שזה להגיע לחשיפה מוקדמת, ולא רק דרך הפייסבוק, אתה צריך לצאת מהפייסבוק, אתה צריך להוציא כסף, פליירים וכו'. צריך שותפים. אני בהתחלה ניסיתי לעניין גופים שמתעסקים בדמוקרטיה וזה, לשתף לי פעולה כדי, בעיקר בשביל האימות, כי באימות, כדי להרים אימות אני צריך לצאת סרבה של 10,000-15,000 שקל, כדי שזה יהיה כמו שצריך, לא אצליח לי, ולקבוע ידים ריאליים. אני במורד הדרך, זוכרים אמרתי, רציתי 60-70% הצבעה, אבל אז תוך כדי הבחירות גיליתי שכולם מדברים על 35% הצבעה, כי זה בחירות מיוחדות, ובסוף הצביעו ברמת השרון 50%, שזה כמעט כמו בבחירות הרגילות, 2-3% פחות, מספרית היו 30 איש פחות, שזה תעודת כבוד העיר, לתושבי העיר, שזה באמת עניין אותם. אבל גם גיליתי שמי שאחראי לזה בין היתר זה גם הממריצים, אלה שמתקשרים ודוחפים אנשים, וגם פחד של התושבים, בסיבוב שני כולם הרבה מאוד הלכו להצביע כדי ש... לא בגלל המובן שניצח, אלא בגלל המובן שהם עושים. כן. כשמסתכלים קדימה ומבינים את המספרים, ב-2018 הולך להיות פחות בבחירות ב-125 מועצות מקומיות ו-76 ערים, שאפשר למלא תכנים על בין 1,200-1,400 חברי מועצה או 1,300 במועצות מקומיות, או 1,300 חברי מועצה בערים. זה אלוהי של 2,600 איש. למה אתה יש בעקי? וזה אלה שנבחרו, יש גם את כאלה שמתמודדים. אז אתה מבין, לעשות בחירות על מלוכדות, על ראשי ערים זה קל. האתר של אודי ב-2013, זה גם סיקר 13 סיעות. שלהם יש מועמדים, חברי מועצה, זה דורש איש כאילו בכל רשות, זה מבצע של 200 איש, 200 אתרים, זה לא טריוויאלי להרים דבר כזה, זה הרבה עבודה. וזהו, זה פחות או יותר הפרמץ. וכן, מי ניצח, אז זה אחד הדברים, התוצרים הנחמדים שעשיתי במהלך הבחירות. עשיתי את מפת הקלפיות בסיבוב הראשון, בסיבוב השני, הצבע הכחול הוא זה שניצח. זה אבי גרול, זה הראשי. מבחינת הפעילות שלך ברשתות החברתיות או בפייסבוק, יותר נכון לבעתה, אתה ראית איזה סוג אינטראקציה היה לך עם האנשים? זה היה רק בקטע של לייקים או אנשים ממש הגיבו? היה לך איזשהו ניסיון לדחוף דיונים או... זה תלוי בתוכן. אם זה סטטוס השבועי שמראה את מדד הלייקים, אז אנשים יכעסו, אחרי כמה, עשו לייקים, 10-15 לייקים, לייקים במצטבר, 20. אם זה היה נושא שהיה מעניין, היה תחבורה או משהו כזה, אז אנשים התחילו לכתוב את זה, הגיבו, נוצר דיון. הרבה מאוד מהאינטראקציה בפייסבוק נוצר סביב המועמדים שהם שם. זאת אומרת, אם מועמד בא ומדבר, אז... מדברים מתוך חזרה. הייתה לנו קבוצה שלמשל מתעסקת במצב של הרחוב הראשי. אז הם פנו למועמדים, אז המועמדים הגיבו. נוצר איזושהי אינטראקציה, ואז נוצר שיח. אבל הרבה מאוד מהשיח אנשים
הרבה מאוד מהשיח של הפעילים, הפעילים ההארדקור, הוא צערי רדוד. אתה חושב שזה פגע כאילו ב... תראה, חודשיים בבחירות ממאיס את האנשים על הפייסבוק, על הקבוצות פייסבוק. יש קבוצות כאילו, אתה בא, יש קבוצה שאתה רגיל להיכנס אליה, מקבל במידע מעניין פה שם, ואז אני שחודשיים מאכינים אותך שטויות של בחירות, שאנשים מדברים באמת, באמת, כאילו, garbage. ונמאס לך מהקבוצות האלה. אז אתה רוצה כבר שיגמרו הבחירות. ואז המועמדים מגיעים ליום הבוחר של שהבוחרים כבר הם יצא מאחורים. עכשיו תחשוב שבשלושה חודשים כבר נגמר להם הסוס חודש לפני כן. לא, פייסבוק, פייסבוק היום הוא כלי הפצה. כלי הפצה טוב לדיונים אמיתיים בבחירות, עדיין לא שם. אולי בהמשך. כי אנשים לא מסוגלים, תסתכל, השיח בפייסבוק הוא רדוד. אנשים לא מסוגלים לפתח שיחה... לא, שאלה זה באמת אם זה פשוט, כמו שאתה אומר, זה משהו שחופר כל הדבר הזה. איך אתה יכול להתגבר על זה? איך אתה יכול להתגבר על זה? השוט המקומי ניסה לעשות את זה. ניסה להעביר את השיח למשהו ענייני. אבל הוא לא יכל, אבל השוט המקומי לא יכל לייצר traction, לא יכל לייצר תנועה לתוכו. גם לא היה מוטיבציה. תנועה היא דרך הפייסבוק, כאילו זה איזשהו בעייתי. גם אתה צריך גם ליצור אינצנטיב למועמדים לדבר שם. כן. אוקיי? אתר שלי לא היה תגובות, באתר עצמו, באתר וורפרס, ממש מעט. אנשים בעיקר אמרו, אחלה אתר, אחלה מידע. והמועמדים לא השתמשו בו? המועמדים, כל המועמדים, אני מיליתי את החוגי בית לכל המועמדים חוץ ממועמד אחד, ששלחו לי. אתה יודע, אם אתה תיצור פלטפורמה כזאת שמעודדת גם את המועמדים, שמשמשת את המועדים, משרתת אותם, כמו למשל לפרסם את החוגי בית שלהם. סבבה, הם יעשו את זה. אבל אתה צריך גם ליצור נראות של זה. אני פניתי לכולם, ובסוף אני מצאתי עצמי ממלא את החוגי בית בעצמי לחלק, לא לכולם. אבל הפואנטה שאם אתה רוצה לייצר איזשהו שיח עם המועדים, אתה צריך שזה יהיה להם עניין. שעות המקומי הייתה פלטפורמה שרצתה לעשות את זה, אבל היא נתנה רק חלק בפאזל. יש פה הרבה מאוד חלקים כדי שזה ייצור גם למועמדים סיבה להיכנס. אם המועמדים היו יודעים כמה נכנסים לשוט המקומי, אז הם היו אולי נמצאים שם. אבל הם חושבים שהם כולם נמצאים בפייסבוק. חושבים שהם נמצאים בפייסבוק. זה שתי קבוצות, שלוש קבוצות. אלה שמסתכלים לא אומרים כלום, ובשביל שלב גם נמאס להם מהבחירות. יש את הפעילים, שהם בעיקר... מתכסחים ביניהם, זה לא כזה מעניין. ויש אלה שמדי פעם מנסים לייצר איזשהו... הפעילים עצמם פעילים בפייסבוק כעצמם ומתכסחים ביניהם? לא, הם גם פעילי שטח. לא, לא פעילים. לא נבחרים, כאילו. לא, הנבחרים בקושי, הנבחרים נמצאים בסדר גודל פחות מהפעילים שלהם. אני הלכתי לחוגי בית, הלכתי לחוגי בית, גם בזכות הלוח שנה הזה שהוא עשה שם. וזה הייתה להכירה לשמוע את המועמדים. אתה רוצה לשמוע את המועמדים? הרגישה שבפייסבוק, הרגישה שבפייסבוק מי שזה זה או PR וכאלה, ולשמוע באמת או... גם כשאנשים ניסו, אנשים, תושבים ניסו לייצר איזשהו שיח אמיתי, אז הפעילים משתלטים עליו והופכים אותו לגרמג'. זה בעיה, אתה לא יכול לשלוט, זה גם אנשים שאתה לא יכול לשלוט עליהם. אלה הפעילי שטח, הפעילי שטח החכמים. הם גם באיזשהו שלב מאבדים את זה. לא, גם הבעיה שבפייסבוק זה גם בטח לסמכת האלגוריתם, זה מה שמושך אנשים לראות את ה... זה מה שדוחף את הפוסטים שיהיה בכלל שיופיעו בוול, כל שיש יותר גורות, כל שיש יותר... קבוצות משתנות קצת, מתנהגות קצת אחרת. אני רואה, אולי זה בגלל שזה פשוט האלגוריתם, אבל הקבוצות מופיעות הרבה יותר בעמוד שלך, בפיד שלך מאשר עמודים. אלא כן, ביקשת לראות את העמוד, אוקיי? ולכן קבוצות הן פלטפורמה מצוינת להפיץ את המידע. אתה חושב שבעוד שנתיים וחצי לפייסבוק תהיה אותה... לעשוי לשאול את זה פה, אני יודע. אני אציע לזה את אותה... לדעתי התחפרות לתוך הפייסבוק היא רק מתעצמת. אבל... אני חושבת אחרת. תראי, הרגשה שזה משהו שה... אני לא יכול להספיד את הפייסבוק כי אני עדיין צורך אותו. היום הפייסבוק להרבה מאוד אנשים הוא פשוט כמו חדשות, כמו עיתון. לא רק, לאלה שלא באים לדבר יותר מדי. אבל אני חושבת שזה נכון לגיל מסוים, אני חושבת שלגיל נוער זה לא... נכון, אין.
לא תפסתי מתחת ל-24, כלום, שום דבר, זה וואטסאפ. ומעל 65, סנאפצ'אט החדשה. סנאפצ'אט, וואטסאפ, וואטאבר. זה לא הפלטפורמה שלהם. הפלטפורמה של הפייסבוק נוגעת איפשהו בחבר'ה של ה-20 המאוחרים. בעיקר בקבוצת גיל שלי, 34-40 וזה. וקצת מעבר לזה. והמבוגרים לא. הסיבה שבחרתי וורדפרס זה פשוט חשוף לכולם, אבל ניסיתי, תפסתי איזה שכן שלי, 18, אמרתי לו, תשמע, הנה, יש כתובת, תפיץ בוואטסאפ של החבר'ה שלך. אבל מה, אתה יכול להתחיל לתפוס כאילו חבר'ה צעירים, זה חלק מהמאמץ של להפיץ מידע. הם לא נמצאים בפייסבוק, אז אתה לא מגיע אליהם. עכשיו, יש להם הזדמנות להצביע פעם ראשונה בגיל 17. הם לא יודעים את זה אפילו. זה עוד דבר שלו. לדעתי זה משהו שצריך להביא אותו בחשבון, לקראת בחירות של 2018, שזה לא... שכאילו כל הסיפור של המדיה הדיגיטלית הוא דורך, אני חושב שהחוגי בית היה השפעה מאוד גדולה. חוגי בית זה דבר חשוב, אני לא יודעת, אנחנו לא נחזור לכל מיני פשוטים. יש דבר שלמדתי בבחירות האלה, שעבוד אין תחליף לעבודת שטח. פייסבוק, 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 אין תחליף לעבודת שטח. מי שזכה עשה 30 חוגי בית. 30. זה המון, זה כאילו כל יום, היו ימים שהיו שלושה חוגים. דווקא זאת שהגיעה האחרונה, לא הכירו אותה לפני כן, יותר מדי. כאילו הכירו אותה, אבל לא הכירו אותה, הכירו אותה בשכונה אחת. התחרשה את כל רמת השרון. והם כאלה מועמדים שסמכו בעיקר על השכונה שלהם וזה. אי אפשר לנצח ככה בחירות. אתה יכול לשרלל את עצמך כוח במועצה. אבל אם אתה רוצה להיות ראש עיר, אתה צריך לחוש. יש פה גם מגבלות, חוג בית זה 50 איש, יש לו כפול 30, 1,500 איש, אתה כאילו משתמש בעובדה שיש פה חוגים שהפצת מידע משנית ואתה באיזשהו שלב המסר כבר לא עובר אחרי המעגל השני והשלישי. הגעת ל-1,500 איש מתוך 35,000 בעלי זכות בחירה, זה תיאורטית זה לא הרבה, זה כאילו תיאורטית זה באמת זה הרבה, אבל מספרית זה לא נראה הרבה. בעיר כמו תל אביב מה? חולדאי הכי הסתובב עם מלא אולמות? לא, לא נראה לי סתק. לא יודעת, אני לא יודעת. הקופסה בסרונה. הקופסה עם סרונה, עם מיקרופון ככה. לא, אני חושבת אבל שזה באמת יהיה משהו שצריכו להביא אותו בחשבון. 2018 בטוח, 2023. 2023 לפייסבוק, כי כל אלה שהמסה המרכזית יעברו למקום לעת. לא, לא, אני חושבת שזה משהו שזה מה שאני אומרת. אבל אני חושבת שזה אולי מוקדם לומר את זה, נשמע... יהיה משהו אחר. לא, לא, אבל הסיפור הזה של כאילו של החיבור הטכנולוגי, אנחנו... תראה, לפני שבוע או שבוע נתפרסמה ידיעה קטנה בחוגי של טיימס. חוגי בית, יהיה עם כזה דבר, ותשמעי בבית שלך. לא, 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 you're so wrong, you're so wrong. לפני כמה שבועות התפרסמה בפני של טיימס ידיעה קטנה, ככה בשוליים שלהם, בעמוד 11 כזה. אז בסקציה של הטכנולוגיה, ששני אחוז מהשוק היום הוא של stupid phone. אבל זה לא במזרח? לא. 2% מהשוק הוא stupid phones. ואני אמרתי, ככה הרציתי את זה, ואמרתי, אתם רואים את זה? זה 2%, אני מוכנה לשים כסף. אני מוכנה to beat, שבעוד שנה זה 4%. זה מה שיקרה. Smart kids, stupid phones. לא, שכאילו, שזה ילך ויגדל הדבר הזה. אני לא יודעת אם תוך כאן אנחנו ניפטר מהסיפור הזה לזה, אבל אני מוכנה לשים...